שלום לכולם, אני רעות אריה, קוויניקי, והסרטון הזה בחסות LG ישראל. אז היום אנחנו הולכים לדבר על סדרת הטלוויזיות האולד החדשות לשנת 2021 של LG, ובפרט נדבר על טלוויזיית האולד C1 שנמצאת בקטגוריית הגיימינג. אז, כשזה קשור לפונקציונליות ולפרודוקטיביות במסך הבית של הטלוויזיה, יש לנו עיצוב מחודש שמציג הצעות תוכן מותאמות אישית, מאפשר לכם גישה קלה יותר אל התכנים המועדפים עליכם, ובנוסף מאפשר לכם לשלוט בהתקנים המחוברים לטלוויזיה, והכל במקום אחד. יש גם בשורות מדהימות לכל אוהבי הספורט, אתם תרגישו שאתם צופים בכל משחק ממש מתוך האצטדיון, עם מסכים ענקיים המציגים משחקים גדולים בפירוט עוצר נשימה, ובזווית צפייה רחבה אתם ממש יכולים ליהנות מהצפייה באופן שווה בכל מקום בחדר. בנוסף, אפליקציית התראות ספורט, איך לא? בהזנת שם הקבוצה שאתם מעריצים, או סימון משחק חשוב, תקבלו הודעה ויזואלית על המסך שמתריעה על התחלת המשחק ועדכון התוצאות. מעבר לזה, תקבלו גישה מלאה לכלל הנתונים ולוח המשחקים של הקבוצות שבחרתם, חדשות אחרונות ועוד. באמת שחשבו על הכל בטלוויזיית ה-OLED C1 וחסכו מאיתנו עלויות והתעסקויות מיותרות, לדוגמה, ישנה אפשרות להתחבר ישירות ממכשיר האפל שלכם לטלוויזיה, ללא צורך בהתקן חיצוני או תוכנת צד שלישי, פשוט ללחוץ ולהתחבר בפשטות ובמהירות. מעבר לזה, בדף הבית מגוון אפליקציות לשימושכם, יוטיוב, נטפליקס, פריים וידאו, סלקום טיווי, UFC ועוד הרבה הרבה דברים נוספים. מעבר לזה, עם כמה שהטלוויזיה מתקדמת מבחינה טכנית, מפרטית, לוגית, LG לא שכחו שיש תכנים ישנים ונוסטלגיים שהיינו רוצים לראות בדיוק כמו שהיינו רואים פעם. ובשביל זה יצרו את האפשרות התצוגה Filmmaker Mode, שנוכל ליהנות מכל הרגעים הנוסטלגיים באיכות מעולה, אבל בדיוק כמו שהיינו ילדים. הטלוויזיה מגיעה עם שלט חכם, בעיצוב מחודש וארגונומי, קל לאחיזה, ומערכת הבחירה והדפדוף שלו מאפשרת חיפוש מהיר יותר. בינה מלאכותית מובנית מאפשרת גישה קלה אל שירותים, בזמן שהמקשים החמים לספקי שירות עיקריים מאפשרים לכם קיצורי דרך אל התכנים המועדפים עליכם. ובנוסף לכל, תוכלו ליהנות כעת מהמג'יק טאפ, דרך חדשה וחכמה המחברת בין הטלפון והטלוויזיה שלכם בקלות. ישנו פיצ'ר נוסף שנקרא ה-LG ThinkU, שמאפשר לכם זיהוי פקודות פשוטות ומקנה לכם יכולות בקרה במערך הביתי באמצעות זיהוי קולות טבעיים. באמצעים מובנים, באפשרותכם לשלוט בטלוויזיית ה-LG OLED, באמצעות הכל ולגשת אל מערכת הבידור מהר יותר. תודה רבה שהצטרפתם אליי לסרטון הזה, מקווה שנהניתם. מזמינה אתכם לבדוק את הטלוויזיה באולמות התצוגה ולראות אתכם בסרטון הבא. תודה רבה.